כן, מה זה... למה יש ככה הרבה אנשים? אתה חושב בגללי? אני בשידור. טוב. אתם מלחיצים אותי, כן. טוב, הסיבה שיש הרבה אנשים פה באמת, אז כל הכבוד לנפש יהודי פה, אנחנו מחיאות כפיים. איך הגדירו לי את זה? יש פה אנשים ששילמו להיכנס, ויש אנשים ששילמו להם לבוא. טוב, לא משנה, לא משנה, לא משנה. לא, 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 הם באו מרצון, באו מרצון, סליחה. מי שבא עם ששימו לו זה אני פשוט. נכון, תכלס, בינינו. טוב, אז ערב טוב, אז כל הכבוד שבאתם. דבר ראשון, באמת, בימים טרופים אלה, יש כאלה שבאמת לא יצאו מהבית הרבה זמן, באמת, אז כל הכבוד שיצאתם ועוד לכאן, ואין במקום ממוגן. אהב! הלכת עכשיו, אתה מבין? יש איפשהו... תרוצו אחרי כולם, בעזרת השם. בעזרת השם, תגיעו בסוף. לא היה כלום. פעם שעברה שהייתי פה, זה היה, יצאנו את החובה כבר, היה קטעים, וזה, רצו פה! השתתחו, כאילו, חמודים. אז יצאנו את החובה, כאילו החמאס יכול להיות יותר גבוה. טוב, עכשיו אנחנו נתחזק בעזרת השם לכמה דברים, כדי שנוכל באמת... אז זה קצת יותר מחוזקים. קצת יותר מחוזקים. אני חזרתי שבת שעברה, הייתי בארצות הברית. טסתי ממש ל-24 שעות כזה כמעט, טסתי יום חמישי בלילה, אחד בלילה טסתי, חזרתי כבר, מוצאי שבת, ב-9:30 הייתי כבר במטוס חזרה. ומה שקורה בארץ קורה בכל העולם. זאת אומרת, האווירה המיוחדת, האחדות שיש, החיזוק שיש, ולראות את עם ישראל, באמת, עם ישראל המדהים הזה, היפה, המיוחד, המתגייס הזה, אתה מבין, אני... עד שאתה לא רואה את זה, אני עכשיו עשו את זה בהרבה מאוד מקומות בארץ. אני ראיתי את זה פעם ראשונה, ואסביר תכף מה, את המיצג של החטופים. בשדה התעופה, אני לא ראיתי את זה לפני כן, בשדה התעופה שאתה יורד בכבש, כאילו לכבוד הדיוטי פרי, אחרי כל הבידוקים, זה שירידה כזאת, אז הם שמו תמונות של החטופים. על כל עמוד כזה, תמונה של חטוף, חטופה. ואני אומר לכם, אנשים נעצרים, ואני התחלתי לבכות, כאילו, באמת אני אומר לכם, זה... אתה יודע שיש 240 חטופים, אתה יודע, ילדים, נשים, אתה יודע הכל. אבל עד שאתה לא רואה את זה, זה לא נתפס. זה... באמת, אני רוצה שהשיעור שלנו יהיה באמת לזכותם. אמן. שיזכו כולם, כולל כולם, לחזור הביתה בריאים ושלמים. מה שאפשר זה... חזרתי הביתה, מה זה מרוגש באמת, כאילו... ואת ילדים שלי, חיבוק לאבא. אמרו לי, מה קרה? שחרר. סתם, לא, ילדים שלי מחובקים באופן תמידי. חמודים, והם באים להיקרא. אז אני אומר לאחת הבנות שלי, תקשיבי, שתבינו, אני רוצה שאתם תבינו את זה. כאילו, כמה ילדים אתם בכיתה? גג 40 ילדים? תחשבו 6 כיתות. זה כל המחזור שלכם, תחשבו. סתם, שאנשים יבינו, אנחנו... אז זה לא פשוט לאף אחד, אז פה גם חיבוק לכל המשפחות כמובן של החטופים ושל הנעדרים ושל החיילים שנמצאים. בקיצור, אנחנו כולנו פה כתף אל כתף רוצים להיות חזקים, ואתה יודע, זה אפילו אתה נוסע בכבישים, מלא שלטים כאלה, יחד לנתח, נחכים לכם בבית, וזה חום, כאילו באמת אברהם כזה, וזה יפה. טוב, די, עד כאן רגשי. מה שהייתי חזרתי פשוט עכשיו עכשיו זה 30. זאת אומרת, היה את השבת, בסדר? אחרי זה היה 7, ועכשיו זה נהיה 30. כאילו, והרבנים כאילו צריכים... אז זאת השבת מ-30 של משפחה, שהבן שלה, אחד החיילים, נהרג לצערי הרב. ועוד פעם, אני פשוט נשבע, מתחיל לבכות. אני אמור לחזק אותם. כאילו, מישהו יכול לחזק אותי פה? סתם, לא. אבל זה פשוט לא... זה לא יאמן כל יום, זה קשה. אז מצד אחד, סיפורים כאלה. מצד שני, סיפורים... נון-סטופ של הצלה, ונס כזה, ונתינה כזאת, וגבורה כזאת. יש לנו פה סיפור שאולי רוצה איך זה לספר אחר כך, אבל יש עשרות, מאות, אולי אלפי סיפורים כאלה, כי על כל אחד שניצל הוא סיפור. כל אחד שניצל. אמר לי מישהי מבארי, פנגר, תקשיב, אתה יודע, זה לא נתפס הדבר הזה. אמא שלה, לפני 3 שנים, החליטו משום מה לשים מנעול בממד. סתם, אתה יודע, כאילו חשבו, למה לא, בואו נשים מנעול בממד. כי שמענו ש... היא אומרת, תבין, המלחמה הזאת, אני יכולה לקרוא לה, המלחמה על הידית. על הידית. ואצל אמא שלה, שמו מנעול, שהציל את החיים שלה. אם אתה אומר, הבעיה היא,
שאני אומר לך, אני תושבת בארי לשעבר, וכמה שהיה טרגדיות, היה פה משהו מדויק, מפחיד, ברמה של השגחה, שתראה, אין לזה הסבר. אבל יש בתים שמחבלים פשוט עברו אותם, לא נכנסו בכלל. יש בתים שלא השאירו כלום. יש צבי, צבי קורן? זיו קורן, תודה, וואו. זיו קורן שלח לי תמונה מבית של בארי. כל הבית שרוף מלא, כל הבית, זה, הבית הותח, לא נשרף, תבין, זה משהו מטורף. הוא מראה לי תמונה של תהילים. הוא נשאר, תראה, זה מה שנשאר מכל הבית, מכל הבית. אתה יכול להסביר לי, לא יכול להסביר לי, מה זה הדברים? אין לי זה הסברים. אז בית אחד מדלגים, בית אחד לצערנו הרב ממש לא מדלגים. אז היא אומרת, תקשיב, בבית של אמא שלי, היא הייתה עם הנעול. בדרך כלל מה שעשו, הם שורפים צמיגים כדי שכנס... בבית שלי החליטו המחבלים מח שימם וזכרם לעשות מחנה, כאילו, לעשות כאילו מפקדה. וזה מה שהציל את החיים שלה. כי הם החליטו לא לשרוף את הבית, כי הם נמצאים שם. וככה אמא שלה הייתה שעות. אז מצד אחד טרגדיה, מצד שני יש לך סיפורי השגחה, ניסים, גבורה לא נתפסת. אני אמרתי את זה פעם אחת, ואני אומר את זה גם לכם, אני אומר את זה גם לי. ככה זה בחיים. בחיים יש סיפורים קשים. לכל אחד מאיתנו, בינינו. שוב, כל אחד ברמה. אבל יהיו גם סיפורים טובים. יהיו דברים מאתגרים, יהיו דברים שמחזקים. הבחירה שלנו זה על מה אתה מסתכל. הבחירה שלך, במה אתה מתמקד. זאת תהיה העבודה שלנו. לכן היום אני אתן לכם משפט אחד, זה כל ההרצאה. ואוהב? לא. אבל משפט אחד שאולי אתם מכירים אותו, אני בניתי עליו שיטה שלמה, זה משפט שמלווה אותי כבר 6 שנים. משפט שמשתדל לחיות על פיו. והוא יהיה המבנה של השיחה שלנו כדי שנמצוק לתוכו תוכן. המשפט הזה ראיתי לפני בערך 6 שנים בספר שנקרא מכתב מאליהו של הרב דסלר. שם הרב כותב את המשפט הבא. העבר זיכרונות, העתיד דמיונות, וההווה ניסיונות. בסדר? כל התורה כולה על רגל אחת, מה שנקרא. העבר זיכרונות, העתיד דמיונות, וההווה ניסיונות. והוא מסביר, מה זה העבר זיכרונות? הקדוש ברוך הוא לא סתם עשה לך עיניים מקדימה. הוא יכל לעשות לך עיניים מאחורה. כמו יעל גולן, סתם לא. אבל... כמו, לא יודע, מורות וכן הלאה, שם עיניים בגב. סיפרת לכם פעם, שהיה איזה 2 תלמידות העתיקו במבחן, אז קיבלו 0. אז הם אמרו למורה, למורה, למה 0? מקטן הטקציה בחצופות. אמרו לה, מורה, זה לא נכון, שלמדנו ביחד, הכנה תשובות דומות. ומי שחושד בקשרים, חבל לו על הזמן. אמרה, מורה, גם אני חשבתי ככה, ושהגעתי לשאלה מספר 10, שבתשובה את כתבת, אני לא יודעת, ואת כתבת, גם אני. אמרתי שהעתקתם. אז יש. אבל אנחנו צריכים להבין ש... תסתכל קדימה. תסתכל קדימה, כי זו העבודה שלנו, להסתכל קדימה ולקום ולהתמודד ולהמשיך הלאה בחיים. כי זה מה שמתבקש מאיתנו. וסתם כדוגמה לכם, אבל בפרשה של השבוע, שרה אמנו נפטרה. עכשיו, שרה אמנו, אני לא יודע מה הלך שם מאברהם אבינו, אבל סתם הם היו, מה זה חברים טובים, תחשבו, באמת, נעברו מה זה חיים קשים ביחד. עד גיל 90 לא היה לה ילדים בכלל, זאת אומרת, רק אחד השני, חמודים, כאילו, באוהל ביחד, כאילו. תחשוב, באמת, חיים של טלטלות, של עליות וירידות ונדודים, ובשלב מסוים, אברהם אבינו עובר 10 ניסיונות, 10. הניסיון האחרון, הניסיון העקדה, זה הניסיון הכי, הכי קשה, לא נתפס בכלל. תחשוב שאלוקים בוקר אחד אומר לך, יותר גם ערב אחד לפני כן, קח את הבן שלך, שחט אותו. בלי ה... כן? אתה יודע מה הייתי אומר לו? עם כל הכבוד, שחרר. בסדר? עד כאן, זה כבר לא מצחיק. בסדר? נכשלתי במבחן. אתה לא בא, לא עושה את זה, מה אתה עושה לי עכשיו? לא, באמת, אתה... לא שייך! אומר הפסוק, וישכם אברהם בבוקר. מה זה וישכם? זאת אומרת, הוא נרדם בלילה. אתה יכול להירדם. תקשיב, אני מטיסה מתרגש שאני לא נרדם, בסדר? תגיד לי, אז שלום, איך הוא ירדם בלילה? אז צריך, כן, צריך שליטה רגשית מסוימת, שכנראה אולי לנו יש פחות. אבל אברהם אבינו, הוא עומד בניסיון הזה. בסוף הוא לא צריך להקוד, זה היה כאילו, והרבה ניסיונות בחיים שלנו זה כאילו. כי אתה בטוח שאתה צריך, ואם אתה תהיה מוכן, לא צריך לבוא את הניסיון בעצמו. ואז הוא חוזר הביתה. הוא חוזר לאוהל, הוא רוצה לספר לשתו, לשרה, כאילו, את שאלי מה היה, וואי, את לא מאמינה. כאילו, אני חוזר, יש לי יום עבודה ארוך, ואני לא נמצא בבית, אני כאילו, שאשתי נשארת ערה, זה מה זה משמח אותי? כי אני, שבי,
אני אספר לך מה היה לי היום ביום, כאילו, שנייה, כאילו, אני רוצה לשתף, אחרי אתה מרגיש כזה, בוא'נה, עברתי דברים היום, אוקיי, עברתי דברים היום. למי אני אספר, ללמפה, כאילו, בוא נשבי, משמעת אשתי, סתם לא, כאילו, כאילו, באמת, כאילו. ואם היא ישנה, עוד דברים כאלה זה כאילו, זה רגשה כאילו, לא יודע, קצת פספסתי פה משהו, אולי אני אכתוב, אולי מישהו רוצה להקשיב לי, כאילו. אז אברהם אבינו מן הסתם, פי מיליארד, רוצה לספר לשרה, עקדה, הוא לא אמר לה שהוא הולך בכלל, הוא נעלם שלושה ימים, כאילו, בוא נה, איפה היית, חצוף? אז הוא רוצה לספר לה, אל תשאלי, זה אלוקי, אמר לי, הוא מגיע הביתה, והוא רואה מודעות אבל שלה. היא נפטרה. ולא הספיק להיפרד מנה, לא הספיק שום דבר. אתה יודע איזה ניסיון זה? שוב, אני חוזר לך שלום על עצמי, הייתם אומר אלוקים ככה, פרינציפ! מוריד את הכיפה, חלאס, חלאס, שורף את המועדון, מה? אתה לא יכול לחכות יום אחד? תן לי יום אחד, נחליט כמה מילים, ניפרד כמו ידידים, חלאס. יקיריי, בוא נבין שהחיים הם לא תוכנית כבקשתך. ככל שנתחזק בקבלה, בהכלה, עד כמה שאפשר ללמוד לאהוב את מה שיש. אולי לאהוב את מה שיש זה דרגה. אני רוצה להתחיל בלקבל את מה שיש. בלי לריב, בלי לריב, בלי לריב. זה לא יעזור לי, זה לא יעזור לי. אני רוצה לשחרר, לשחרר. היה לי חבר שבתור ילד הוא סיפר שבגני יהושע הוא רץ במרחף. אולי סיפרתם את זה פעם. והוא אומר שנכנסה לו, הוא אומר לי דבורה, לצעירה, לתוך האצבעות ברגליים. הוא היה חף, בתור ילד, ונכנסה לו, הוא אומר דבורה, לכאן. ואז היא יקצה אותו. ואז האצבעות אוטומטית ננעלות. ואז היא משכה כאילו... אחרי אמרתי, זה צירה, לא דבורה, דבורה כזה פעם אחת, ו... אמרתי פעם, שמישהו אמר לי ש... מה זה התרגש שדבורה קצה אותו? פעם שלנו מישהי מתה עליו. לפחות פעם אחת. יש גם כאלה שזוכים לפחות פעם אחת, פעמי. אנחנו לא זכינו עד היום, סתם. בעזרת השם, יש לנו תקווה. בקיצור, אז לכן, זה לא היה דבורה, זה היה צירה, למה היא התחילה לקטקט אותו? והוא כאילו... עכשיו תחשוב, אבא שלו רואה אותו מרחוק ככה, לא מבין את הסיטואציה בדיוק. אין שם חשמל, מה קורה שם? אז הוא רץ אליו, ואז הוא פתח את האצבעות, והצירה אז נפלה. הוא שחרר. אז מה שגרם לו את הכאב, מעבר ל... זה הסגירה הזאת. כמשל, בסדר, אמרתי לכם את זה פעם, תחשבו שהעת הזה, הוא מרמז עכשיו כסמל לדברים הלא טובים שעברתי בחיים שלי, בסדר? עברתי דברים לא טובים, כל אחד מאיתנו, כל אחד מאיתנו שקצת עבר פזם, מה שנקרא מספיק, בשביל החיים, אתה מתנשא, ומי שעוד לא עבר, בעזרת השם. לא, לא, שלא תעברו, אבל כאילו, זה חלק מה... נונצדקים בדרך, מאמי. אז, זה דברים שעשו לי, לקחו לי, היו לי, לא משנה, כל אחד מאיתנו, דברים לא הכי נעימים. עכשיו, אם אני אחזיק את העת הזה ככה, חזק, העת הזה שם מכאיב לי. הוא ממש מכאיב לי, בסדר? אבל זה לא שהעת מכאיב לי. זה אני מכאיב לעצמי, כי אני יכול להפוך את היד, ועכשיו העת לא מכאיב לי. אז מי שמכאיב לי, זה אני. במה? זה שאני אוחז בזה. איך עשו לי? למה עשו לי? למה לקחו לי? אז מה צריך לעשות? שחרר. שחרר. משהו איתי? שחרר. רב, איך זה קל? שחרר. התשובה היא קל, זה קל. אני אומר לכם, זה הרבה יותר קל ממה שאנחנו חושבים. עכשיו, המוח של האדם עובד בצורה הישרדותית. ואני לא בעל חיים שנולד עם אינסטינקטים שיודע ממה להיזהר. בעל חיים מיומו הראשון, אצל רוב בעלי החיים, יודע לזהות אויבים. אני גידלתי הרבה מאוד בעלי חיים בחיים שלי, באמת, נכון. סתם כך שרץ בן יומו, שרץ כנת גיגון. גיגון! הוא עכשיו יצא מבטן אמו, או מאיזה ביצה, והוא שוחה. אם אני אכניס את האצבע, הוא לא יגיד, אבא! לא. הוא יברח ממני. מאיפה אתה יודע את זה? אולי אני חבר שלך טוב? אני איזה שמאכיל אותך חמור. סתם. יש לו אינסטינקטים, אני בורח. רוב בעלי החיים הם כאלה. אלוקים ברא אותם עם אינסטינקטים. רוב בעלי החיים חוץ מהאדם. האדם לצורך העניין הוא הרי יצור טמבל, בלי לפגוע באף אחד, לא אתם. אבל קחו ילד בן שנה, ילד, תינוק בן שנה. לא יודע מי אויב, מי אוהב, כאילו, אוכל. כאילו סתם, גם יכול שטויות, כאילו, אני...
אף פעם לא הבנתי, תנסו את זה בבית, איך אני אראה כמה, היה לי שבעה שלי, יש לי שבעה נכד כבר, תעשו ניסוי לילד קטן בשנה, או מתי שהוא מתחיל לאכול עצמאית, תבואו עם חסה ועם שוקולד, תעשו ככה, או ופלה וחסה, עשיתי שני הניסויים האלה, תבואו ככה ותראה מה הוא לוקח, אני אומר לך, הוא מתבעט על השוקולד, ופלה, שזה בין שנה וחצי שנתיים, זה לא תגיד אחד אינטליגנט, אחרי זה ופלה נראה לי, איך הוא יודע שזה הטעים? למה הוא לא לוקח חסה? אני תמיד תהיתי, אני אומר לך, הרי לכאורה, לכאורה, הצבע של השוקולד אמור להזכיר לו, לא יודע, הירוק יותר אטרקטיבי, הייתי חושב. לא, הוא יודע, זה רע, זה טוב, תביא לי את הרע הזה. אז אנחנו מחוותים לדברים מסוימים, בסדר? אבל אדם הוא יצור הישרדותי, אני לומד מניסיון. ממילא, הניסיון שלי לימד אותי שאם קרה לי משהו לא טוב, בשום פנים ואופן אסור לי לשכוח את זה. למה? כי אם אני אשכח, כביכול, אולי זה יקרה לי עוד פעם. אז המוח שלי מסרב לשחרר דברים לא טובים שקרו לי, עשו לי וכן הלאה. כי בתת מודע שלי אפילו, אם אני אשכח, אז אני אאפשר לזה לקרות עוד פעם? אבל אני אומר לכם שאנחנו לא רק שלא נשכח, אלא אני ודאי שאני אזכור את זה. אבל אני בוחר לזכור, אבל לא להחזיק. מה ההבדל? אני זוכר, אבל אני לא רוצה לזכור את המטען הרגשי. אני לא רוצה לסחוב את מה שקרה הלאה. אני רוצה לדעת לשחרר. בהתדברות עשינו פעם תוכנית שנקראת זה אפשרי. היה בחור שם דודי גלוידרמן. דודי גלוידרמן בחור חמוד שבעלף עם ישראל קיבל סרטן בכבד. והוא עבר שתי השתלות כבד. השתלה ראשונה והיא קרסה, השתלה שנייה והיא קרסה, ולפני ההשתלה השלישית הוא כמעט נשבר, כמעט נשבר, די, די, זה כבר, אין, לא שייך. והוא מצייר, הוא הראה לי ציור שנתן לו כוח. הוא צייר את עצמו, מטפס על הר, ועל הגב שלו יש ככה סק ענק של כל מיני דברים, תרמיל כזה עם כל מיני דברים, עם דברים כאילו רפואיים. כל מיני זונדות כאלה, ומזריקים, וכבדים, ו... הוא אומר, זה העבר שלי, ואני מטפס על הר. אם אני אתן למסע הזה, תמשוך אותי אחורה, אני אדרדר. אני צריך לדעת להיות מסוגל, שים אותו בצד, ולטפס. כי מספיק הטיפוס הוא קשה. אל תסחוב גם ככה משהו שעוד יכביד עליך. תלמד לשחרר. אז רב חיים קניבסקי, הוא, אשתו נפטרה בסוכות. הרבנית בת שם הקניבסקי, זכרונה לברכה, עליה שלום, נפטרה בסוכות. זה חג, זה זמן שלא מתאבלים. נפטרה ברון לנחם את הרב, זכרונה לברכה, זה לא היה פשוט. אז אחד מהדברים שאמרו בשבעה השנה, זה היה הנקודה הזאת. ויקום אברהם מעל פני מתו. אברהם אבינו חווה חוויה טרגדית, אשתו, בת זוג שלו, נפטרה, אבל הוא לומד לקום. אין לי מה לעשות, אני חייב לקום, אם אין אני לי מי לי, אם אני לא יעזור לעצמי, אף אחד לא יעזור לי, אני חייב לתרגם את זה לעשייה, צריך פה לקנות פה חלקת קבר, צריך מערת המכפלה, צריך לטפל בעניינים, אף אחד לא יעשה את זה, אני מתעל את הכוח שלי ואת הכאב, שניהם לעשייה. זאת נקודה ראשונה, יקיריי, העבר זיכרונות, כשאמר העבר זיכרונות, פירוש הדבר, יש דברים לא פשוטים, ואני אומר לך, אני הייתי אצל המון משפחות, לצערי הרב, גם באירועים האחרונים אני מדבר, ויש משפחות שהולכות עם הרגשה, אנחנו כועסים על עצמנו, כועסים על הילד או על הילדה, למה הם הלכו? אמרתי להם לא ללכת, הם היו אמורים להיות, איך נתנו להם? כל מיני. אני סיפרתי לכם פעם שאני, אחד הזמנים שאני נמצא בארצות הברית זה 9-11, 11 בספטמבר. הם עושים יום זיכרון, קבוע, שנים כבר 22 שנה כמדומני. עושים יום זיכרון. וכל שנה שהם מגיעים יש סיפור אישי. אז פעם סיפרתי לכם סיפור של אישה, שזה היה כנס נשים, והעלו איזו אישה שהיא אמרה שבעלה עבד בתאומים, לא היא. ובבוקר הפיגוע הם רבו. הוא אמר לה ככה, אמרה לו ככה! ואז אמר לה, אני הולך! אמרה לו, לך, אל תחזור! פוף, סגר לו את הדלת. והוא הולך ועבד במניין הראשון. המטוס פוגע בבניין שלו. בהתחלה הוא לא נהרג. הבניין התחיל לראות, הוא הבין שנשאר לו 20 שניות לחיות.
20 שנות אחרונות, מה אתה עושה? הוא חליט שהוא מתקשר. למי? אמא שלו, מה אשתו עכשיו? סתם, לא, לא. סתם, סתם. לא נסכסך עכשיו. מי יותר חשובה? אבל יש אומרים, הדרך ההלצה, אומרים ששרה ממנו נפטרה. הבן שלה יצחק. הוא התחתן אחרי 3 שנים עם רבקה. אז כתוב שהוא מביא את רבקה הביתה, וינחם על מות אמא שלו, שרה. למה הוא התנחם שהוא הביא את רבקה? אז ברמה הפשוטה, כאילו, אוקיי, אז יש לי מישהו אחר. אבל הוא התנחם, יש כאלה שרוצים להגיד, שפחות לאשתי אין חמות. זה לא נשמע טוב, אבל אני אומר לכם... מברכים את הזוג, אני אגיד לכם משהו בעדינות, אם יש פה אמהות, בסדר? לא אמהות לצוציקים. אבל אנחנו מברכים את הזוג, שהקדוש ברוך הוא, באחד משבע ברכות, ישנך יצירך בגן עדן מקדם. מה זאת אומרת? מברכים את הזוג שתהיו מאושרים כמו אדם וחווה. עכשיו, אדם וחווה כאילו לא יודע אם הם מאושרים, יכול להיות. אבל מה היה אדם וחווה שלנו יש? נכון? סוליקו. אין אבא ואימא שיחפרו. ואין שיתחילו, תקרא לבן על שם אבא שלי! אקליפטוס! ואם לא אתה פוגע בכבוד המשפחה, זה סבא שלי! חצוף, אתה אומר שמות של הצעירים, כל מיני שמות, מה הפיבי לאקליפטוס, מה רע באקליפטוס? סתם, לא, אני לא מסכסך משפחות, אבל יש הורים, תהיו לי בריאים, אתם רוצים לעזור לילדים שלכם? כסף, זהו. רק כסף, כל דבר אחר, תשאירו אצלכם בבית. כל מיני עצות ועזרה ו... אני אומר את זה בעדינות, אני מתוך אהבה, בסדר, לפעמים הורים, רק מרצון טוב. הוא מסכסך, אני אומר לכם מרצון, זה לא פשוט בכלל, תגידו לכם. מרצון טוב, לכן, סליחה שאני אומר לכם את זה בפנים, אבל אם את רבה עם בעלך, הכתובת זה לא אמא שלך. אל תספרי לה כלום. לא אומר, כי אמא שלך היא יכולה להיות נץ. ככה עשה לך. עכשיו, אתם תשלימו בסוף, אתם תשלימו, אבל אמא שלך, זהו, סימנה אותו. אתה בבת שלי! אתה מבין? ולא, אבל אמא, הוא כבר נהיה בסדר. איזה בסדר? הפרצוף שלה, מה אתה מתחילה? זה עידה של חוריים. סתם, סתם. אבל... או בכלל, הוא גם ילד של אמא לאש, כאלה ילד של אמא לאש. אל תזה לי באמא שלי, כיבוד אבם זה מהתורה. אני עד הטיפית. יפה. מי מזלזל באמא שלך? תינוק. אני תינוק? אל תברי לי משהי ככה! היא ניצולת שואה! מה קשור עכשיו? כך מוצץ. סתם, חס שלך, אבל... לא, אני לא רוצה לסכסך, אבל הפסוק אומר, אני... בוא, אם תלך תורה, לך תורה עד הסוף, בסדר? התורה אומרת על כן יעזוב. יעזוב. את מי? אבי ואת אמו, ודבק באשתו. מה אתה רוצה? אם לך תורה, לך עד הסוף. דביקי עד הסוף. ודבק באשתו. בוא. אמרתם פעם, מה זה דבק באשתו? הלך עם אשתו, נתן יד לאשתו. מה זה דבק באשתו? כאילו, התורה יורדת לפרטי. חבק. מה זה הדביקיות הזאת? הכוונה היא, אם זוג רוצה באמת להצליח, אז אסור שיהיה שום דבר ביניהם. אם אני רוצה להדביק משהו, גרגיר של חול, זה יפריע לדיבוק. התורה רוצה שנהיה והיו לבשר אחד. שנגיע למצב שאנחנו ממש אחד. אתה רוצה לבדוק מתי אחד עם אשתך או חברה? אתה רוצה מבחן? בלי לחץ עכשיו. אני אגיד לך, תראה לך, אדם רואה עכשיו בן אדם עם פרוטזה. יש לו רגל פרוטזה. עכשיו זה נראה רגיל, הוא הולך ככה רגיל. איך תדע, זה רגל או פרוטזה? איך אני יודע? אני אגיד לך, ניקח מחט, יבוא לרגל הפוטנציאלית, לא משנה איזה, וידקור. אם הוא יצעק, רגל שלו. אם לא, פרוטזה. בסדר? יאללה, בואו נעבור שלנו למשל. אחד מבני הזוג, לא משנה, הבעל, לא משנה כרגע. נגיד, אשתך עוברת איזושהי משבר, אוקיי? הבוס שלה דקר אותה. תיאורטית, בלי זה, כן? אם גם לך זה כואב, אתם גוף אחד. אם לא, תפסיק להתבכיין. פרוטזה. הבנת?
אבל אותו דבר ההפך, בואי נאזן. אמרתי, אילו, עכשיו לבעל הקהל, חבר שלה, בבקשה. בוא נאזן, בוא נאזן. אם בעלך עובר משהו, בואי, יצא לחל"ת עכשיו, שרות אותו לחל"ת, מסכן לחל"ת, בואי, קצץ לך. תעשה עם עצמך משהו, אני עושה, מה נעשה חל"ת, מה נעשה? אם זה לא כואב לך, פרוטזה. צפת, אני מבינה אותך, מאמי. טוב שאתה בבית איתי, זה כיף לי. ממש. בעזרת השם. לא לעבוד ביחד בבית. צא, צא, צא בבית. אשתי אמרת לי זה שנים. אני אוהב את הבית אבל. מה, תהיי לבית. תהיי מהבית. לא, אני רוצה להתגעגע עליך. אני בא לזה בצורה חיובית. אני רוצה להתגעגע עליך. ככה, אתה מדבר, אני רואה אותך, לא, לא. בסדר? מקבל את זה באהבה. רגע, אני אוהב את השם. יש מישהו אחד שמקשיב פה. תקציר מהפרק הקודם. תאומים. הזכיר לי, אתם כולכם... אירוע תאומים, בסדר? אירוע תאומים. רק אישה זוכרת, ראית? כל הגברים כאילו... רק אישה... תדידי, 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 חסר לי פרט! יהיה רצון שתזכרו רק דברים טובים אבל. לא משנה, אתם זוכרים בדיוק ההפך. לא משנה, אה? אתה זוכר מה אמרת לי? אני לא אמרתי לך כלום, גברת. קיצור, אבל... הנקודה העיקרית היא, אני חוזר לתקציר מהפרק הקודם, בסדר? אירוע תאומים, לך, אל תחזור, הולך לבניין, והבניין מתחיל לראות 20 שניות לחיות, מחליט להתקשר, מתקשר לאשתו. מתקשר לאשתו, היא רואה את הטלפון, את המספר לצג, אומרת, יאללה, נא לו. יאללה, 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 כוח שלו, יאללה, חלאס. הוא משאיר לה הודעה, אשתי היקרה, את הדבר הכי טוב בעולם שקרה לי. סליחה שפגעתי בך, קשרתי להתנצל, פתחי טלוויזיה, ותראי מה קרה לבעלך. השיחה מתנתקת. זה משהו מסרון לך. צבע אדום. כיסופים. הרסתי את המערכת, נראה לך. מחמיר. מה אתם עושים? זה נפק את זה. אתה בכוון עשית את זה? בקיצור, היא רואה טלפון על הצג, לא עונה, ואז היא אומרת, טוב, אני אפתח טלוויזיה, פתאום שלה הרגשה כזו לא טובה, אבל אני אפתח טלוויזיה, אומרת. היא פותחת טלוויזיה לראות איזו סדרה שהיא אוהבת, במקום סדרה שהיא אוהבת, היא רואה מבזק חדשות, פיגוע בענייני התאומים. היא רואה את הטלפון שלה עם הודעה, היא מבינה שיש קשר, היא שמה את הטלפון על רמקול, שומעת את ההודעה של בעלה, ורואה בטלוויזיה את הבניין שלו קורס. אמרה, לא סולחת לעצמי. למה לא עניתי לו, היא אמרה? אמרה, בגלל גאווה מסריחה, פספסתי את הרגע האחרון עם בעלי. אבל היא אומרת, למה אני מסרט אתכם את זה עכשיו? זה היה סיפור לפני 5 שנים, לפני הקורונה זה היה. זה היה בערך אז, כמדומני 17 שנה מהאירוע עצמו. היא אומרת, למה אני מספר את זה עכשיו? למה אני מספר את זה עכשיו? היא אומרת, כי 17 שנה... לא סלחתי. 17 שנה לא שחררתי. לא סלחתי לבעלי, לא סלחתי לעצמי. לא סלחתי אפילו, סליחה שאני אומרת לך את זה, אבל גם לאלוקים. למה דווקא אנחנו? למה דווקא אני? אבל עכשיו החלטתי שאני משחררת. אני משחררת, אני משחררת. ואני סולחת קודם כל לעצמי. כי אני בן אדם, בסדר? אני בן אדם, אני עושה טעויות, אני מבקשת סליחה. ממטעות אני גדלה, אני לומדת, אני משתפרת, ואני סולחת לבעלי, כי הוא בן אדם, והוא באמת היה חלק כל כך חשוב בחיים שלי, שאולי רק אחרי שאתה מאבד משהו, אתה מתחיל להעריך, לצערנו הרב. ולא רק שייך להגיד שאני סולחת לקדוש ברוך הוא, אבל כן, אני חייבת להגיד שבגלל הסתירת לכת, אני מאוד גדלתי. אני מאוד התפתחתי, ההתנהגות שלי אחרת, הכל אחרת. ולכן העבודה שלנו זה לדעת, קודם כל, לדעת שהעבר זיכרונות. והעבר שלנו זה שק של זיכרונות. חלקם טובים יותר, חלקם טובים פחות, אבל תבינו שאתם בוחרים מה להחיות, מה להרים. יש סיפור מאוד ידוע, אבל סתם אתם מכירים אותו, שהיה פעם שני חברים שהלכו לטיול במדבר. בשלב מסוים נכנסו למצב שאין הרבה מים, התחילו קצת לריב, אחד נתן סתירה לשני. לא סתירה.
אז זה שחטף את הסתירה, כתב על החול, חבר טוב שנתן לי סתירה. המשיכו ללכת, ובשלב מסוים באמת אין נגמר להם מים, אבל אחד הבחורים כן היה לו מים, זה שנתן את הסתירה, נשאר לו מים, אז הוא יכול לתת את זה לחבר שלו. אז הוא נותן לחבר שלו לקחת שתה, ואז החבר שלו חוקק על הסלע. חבר שלי, אחי טוב, נתן לי מים. ואז הוא שואל אותו, למה שנתת לך סתירה, אתה כתבת על החול. כשנתת לך סתירה, אתה חוקק את זה על האבן. בסדר, בדקתי אם אתם מקשיבים. מה אמרתי? כשנתתי לך סתירה, כתבת את זה? כי הנקודה העיקרית היא שדברים לא טובים, תשתדלו לא לזכור. עכשיו, אתם לא תוכלו לשכוח את זה, אני כל כך אומר ראש, אל תנסו גם לשכוח כי זה בלתי אפשרי. אבל לפחות לא להחזיק. כי הכאב הוא לא ממה שקרה. הוא מזה שאני מחזיק וכל הזמן מחיה את זה מחדש, כי טבע הדברים, אני אומר לכם, שהזמן עושה את שלא תדעו לכם. ולכן עכשיו, האירועים שקורים עכשיו, מי שלא לוקח את זה ללב, והכוונה, מי שלא כואב, זה לא אנושי, סליחה שאני אומר את זה. אין מצב שלא ניקח ללב. אין מצב שלא, שמשפחות לא יתאבלו ולא יבכו ולא ידאגו. זה נורמלי ואני רוצה להיות נורמלי. אני רוצה להיות אנושי, אבל גם לאפשר לזמן לעשות את שלו. אני צערי הרב עובד המון עם משפחות שכולות, המון. אני עצמי מגיע למשפחה שכולה לקרוא מצחק על שם אח של אמא שלי, שנהרג מלחמת ששת הימים. אני איבדתי את החבר הכי טוב שלי בצבא, זאת אומרת, הייתי מפקד טנק, הוא היה חייל שלי. כל השכול מלווה את כולם, אין כמו משפחה בארץ שלא. ואני כל שנה נמצא שנה, פעם אחת בשנה אני נמצא עם משפחות שכולות של הצבא, בחדרה, הצבא נותן להם, באולגה שם יש לי, מקום שהצבא נותן משפחות שכולות. ואתה רואה שיש משפחות שכולות שקמו והמשיכו, ויש משפחות שעדיין נשארות עם הכאב. ואי אפשר לדון אף אחד, אבל אני אומר את זה לעצמנו, מה אני יכול ללמוד? שהיה פעם איזה בחור אחד שהגיע לרב שלו, הוא אמר לו, הרב, עברתי טרגדיה מאוד קשה, מאוד קשה. מה סיפרת לזה פעם? הרב אמר לו, קח כפית של מלח, שים אותה במים, בכוס מים תערבב ותשתה, אתה מסוגל? אמר לו, לא, זה מאוד מלוח. אמר לו, אז קח אותה כפית של מלח, שים אותה באגם, נקי. תערבב, קח כוס ותשתה, אתה מסוגל? אמר לו, ברור. אמר לו, למה? זו אותה כמות של מלח. נכון, זה לא אותה כמות של מים. אז אמר לו, הרב, תדע, ייסורים בכם זה כמו מלח. אבל הזמן הוא כמו מים. ואם תיתן לזמן לעשות את שלו, אז הכל נראה אחרת. כי מה שרואים מכאן לא רואים משם. ובאותו רגע זה כואב, וזה שאלות, ולמה, אחרי זה פתאום אתה מסתכל על זה טיפה אחרת. אז לא שזה יהיה קל יותר, אבל זה כן יהיה סביל יותר. וזו העבודה שלנו, ולכן הדבר הראשון זה באמת העבר, זיכרונות. העתיד, דמיונות. אך לא יודע מה יהיה בעתיד. אך לא יודע מה יהיה בעתיד. אבל אנחנו כן יודעים שאני אומר לכם, שמה שאתם עושים עכשיו, ישפיע על העתיד. עכשיו של השבוע יש את השידוך הראשון בהיסטוריה שנעשה על ידי בני אדם, לא אצל הקדוש ברוך הוא. וזה אברהם אבינו שולח את אליעזר העבד שלו להביא אישה ליצחק. ואליעזר עושה תנאי. תקשיבו טוב. בואו נקרא לכם את התנאי. והיה הנערה אשר אומר אליה, התינה קדך ואשתה. אליעזר מגיע עם שיירה של כמה גמלים, מישהו יודע? עשרה גמלים. הוא נותן תנאי לקדוש ברוך הוא, תקשיב אלוקים, איך אני אדע מי זו אישה ליצחק? איך אני אבחר אותה? יש הרבה בנות. איך אני אדע? אופה, זוהי. אומר, נושא תנאי. והתנאי כך, והיה הנערה אשר אומר אליה, התינה קדך ואשתה, תצא להשתות, ואמרה, שימו לב טוב, שתה וגם לגמליך אשקה. זאת אומרת, תיתן לי לשתות, וגם תשקה את כל הגמלים שלי, אותה הוכחת לעבדך ליצחק. היא הנבחרת. טוב. והוא מגיע מסר הגמלים ומגיע רבקה. עכשיו, רבקה לא יודעת את כל הקטע הזה. היא לא יודעת, תקשיבי, יש לך הזדמנות חייך, מאמי. יש פה סלב על, יצחק אבינו. את יכולה להיות חלק ממשפחה, את לא קולטת, אחותי, את יכולה לזכור את זה בגדול, מאמי. היא לא יודעת. רואה אחד מגיע כאילו עם עשרה גמלים, אומר לה, היי, ילדה, בואי שנייה. יש לך משהו לשתות? אם זה הייתי אני, תחפש. מה, אני מצרית לך? יש לי פושטת במצרית? מה קרה? בוא, יש פה באר. תפדל, בכבוד, פז'לסטה, סילבופלה, מה שתרצה, המכוער. סתם אחת זה לא. לא, מה קרה? דבר עם בנות, מה קרה? מה, אני מכירה אותך? זוז, חצוף, מתחילים בנות, אני לא בגיל שלך, חמוד. אבל היא לא אומרת את זה. היא נותנת לה לשתות, ואז מרצונה חופשי. משקיע גם את הגמלים. השקעתי פעם גמל?
לך תתנדבו בספארי. תשקו גמל, חביבי, זה בור בלי תחתית, מאמי, זה גמל. זה לא, זה ספינת המדבר, תמיד תמלא אותם ג'ריקן, אחי, עם זרנוק שמחבא, זה לא נגמר, מה? זה לשאוף, זה דליים, אחי, זה ילדה צעירה, הופה, ידלי, לך. ראית מפה מים? בכבוד. תזיז את זה שאתה יושב עליו, זה גמלים שלך, יפה, לא שלי, נכון? אני לא צר בעלי חיים, בוא, בבקשה. אני חושב שלא היה, מי איתנו היה נותן לו לגמלים לשתות? זה אחד, כישרון, זה באמת בעל חסד, בבקשה, בבקשה. יש לך גמלים עליי, תזוז, תנוח, ממי, תנוח, אני אביא לך את ה... אבל היא זכתה. עכשיו, הסיפורים האלה הם בשבילנו. אמר לי פעם יהודים, כבר נפטר, יהודים מאוד מבוגר, השכן של ההורים שלי. אמר לי, פנגי, אני מאחל לך לתת בלי חשבון למי, ולקבל ולא לשכוח ממי. עוד פעם, לתת בלי חשבון למי, ולקבל ולא לשכוח ממי. זאת אומרת, תן! לתן את הנשמה. זה רק אני, רק אני פה, זה מה? אני לא יכול לחרוב כל שני. אבל הנקודה העיקרית היא שלתת, אל תעשה חשבון. יש סיפור שהוא סיפור אמיתי. ילד בשם הווארד קלי. הווארד קלי, סיפור שמאוד התפרסם. הוא היה ילד שבא משפחה נזקקת, בשלב מסוים אין להם אוכל לארוחת בוקר, הוא לא מצליח להתרכז בלימודים, במקום זה הפסקת עשר שכולם מוצאים את הסנדוויצ'ים, אין לו מה לאכול, הולך לחטט בפח. זה מגיל אותו, הוא לא ילד כזה. אז הוא מחליט לדפוק באחד הדלתות. אחד הדלתות וקבל משהו לאכול. אז הוא נכנס לחדר השכונות, דפק בדלת, והוא בטוח שזה אמא תפתח לו את הדלת, כי יש איזה שעת צהריים, אז הוא אומר... ופותח לו ילדה בגיל שלו, בסביבות גיל 10. והוא מאוד מתבייש שזה, לך תדעי אולי מהבית ספר הזה, אז מה ביקש מה, אוכל? אז הוא אומר, אני יכול משהו לשתות, אני צמא. הוא מתכוון מים. היא קלטה אותו, והביא לו כוס של חלב. אבל חלב קר. מרווה. והוא שותה את החלב, הוא שואל אותה איך קוראים לה, היא עונה לו את השם שלה, הוא אומר, תדעי לך, אותך אני לא אשכח בחיים. יוצא, ממשיך חזרה לבית ספר, לומד, ואתה לפני שאתה מגיע לאיזו תחתית, פתאום אחרי זה הדברים משתנים. ופתאום נהיה יותר טוב. וזה הסיפור המקורי, משיבו את הסיפור הזה עם ארבע עוגיות, לא נכון. בסדר? הסיפור הנכון הוא עם רק חלב. אני בודק סיפורים. בקיצור, יש לי גרסה של הסיפורים שירד פה בארץ, שזה נתן לו חלב וארבע עוגיות. אז לא, רק חלב. בדוק, אני אומר לכם. The story is in English, ואני לומד את המקור, מה שנקרא, וזה הסיפור. בקיצור, כמו אותך, אני לא אשכח כל ימי חיי. לימים, המצב שלי השתפר, התקבל ללימודים, סיים כמצטיין, אוניברסיטה על מלגה, פקולטה לרפואה, היה רופא. מקבל משרה להיות מנהל מחלקה. 40 שנה עוברים. 40 שנה עברו, ולמעשה בשלב מסוים מגיע תיק רפואי לשולחנו עם השם של ההיא. מה? יכול להיות זה? הוא רואה לכיוון המחלקה שלה, מסתכל עליי, מאושפזת, ומזהה אותה עדיין. 40 שנה עברו, אבל יש שם משהו. יש תקווה. אז לא. על שרה אימנו נאמר שהיא בת 127 הייתה. בת 100 שנה. ו-20 שנה ו-7 שנים, כך כתוב בתורה. שרה אמנו, ויהיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים. שואלים חזר, למה כתוב שנה כל פעם? תגיד, 127 שנה, סגור, למה תקלו כל שנה? 100 שנה, שווה. אז אומרים כך, או שאתה בת 100 כמו בת 20, ובת 20 כמו בת 7. מה? אבל מה כמורה? מה, שאתה בת 100 כמו בת 20? בלי לפגוע באף אחד, אתה יודע. נסתם, אם יש בנות 100 ששומעות אותנו, אתם... אבל, בוא. אלה רוצים להגיד משהו עבורנו? יש הרבה הסברים. אחד הסברים זה לעניין מעשים, אבל עבורנו, שרה ימין לומד שהייתה בת 100, על הרצונות, שאיפות, כמו בת 20. הרי בת 20 היא כאילו, אני אכבוש את העולם, בעזרת השם, נעשה עולם טוב יותר, ניתן, נעשה, עדיין באשליה, כאילו שהיא, לכן יכולה לשנות את העולם, בעזרת השם. בגיל 100, אתה יודע, אתה כבר כאילו, נשנה את העולם, בעזרת השם, ושיר, אני חושבת, ואיינשטיין, לא... השרה ממנו הייתה בת 100, אבל כמו בת 20. ובת 20 כמו בת 7, מה הכוונה? ילד בן 7 יש לו חלומות. אני, כשהייתי בן 7, רציתי להיות וטרינר. כאילו, אני לימדתי רפואה,
ואני אהיה וטרינר. בגיל 20 אתה מתפקח. רפואה כנראה, לא אלמד. אולי רפואה סינית. זה מה שהיה באמת, כאילו תכלס, אבל... כנראה לא התקבל, לא יודע, אולי באלג'יריה, שפקולטה רפואה, בלי פסיכומטרי. זה לא שום סיכוי. השרה אמנו הייתה בת 20, אבל כמו בת 7. זאת אומרת שהיא לא יודעת את החלומות הענקיים האלה, שאני באמת, בזור השם, אני... שגם אנחנו לא נאבד את זה. אמן. יעננו. איך הגענו? מה קשור עכשיו? מאיפה? עם הדוקטור, עם הרופא. אה, דוקטור, רופא. אחד אחד, גברים נשים. אני איתך. אפרופו הייתי בארצות הברית, תזכיר לי, נכון? זה משהו קצר, כי עשיתי לך ככה. אז אחד מהאנשים אמר לי, הם חמודים, הם מאוד מתחזקים עכשיו. אז כאילו אחד אמר לי, אני החלטתי לשים כיפה. וכן, אני לא שם כיפה בדרך כלל, בגלל המלחמה אני שם כיפה. אז הוא אמר, הלכתי לתיאטר, הלכתי לאיזה תיאטרון, לא יודע, איזה בית קולנוע, ואנשים ראו אותי עם כיפה, ואנשים עושים לי thumbs up, כאילו אנשים רואים לי, יאה, עוד יהודים, כאילו, אנחנו פה חמודים. בעזרת השם חמודים, כל הכבוד. בקיצור, הרופא, הוא מזהה אותה, הוא אומר לכל הצוות הרפואי לא להתקרב אליה, אני אחראי עליה, הוא מנתח אותה, הוא נותן לה יחס VIP, אחרי שהיא באה להשתחרר, הוא מקבל ככה את הדוח התשלום, זה עולה הרבה מאוד כסף, כי זה בית חולים פרטי, אז הוא מוחק את הסכום, והוא כותב שהסכום שולן לפני 40 שנה עם כוס חלב. לא יודעים חשבונות, אתה יודע, למה אנחנו עושים, מה שאנחנו עושים. ואל תעשו באמת חשבונות. תיתנו, באמת מי... יש גם סיפורים, אתה יודע, אמר לי פעם איש עסקים, זה סיפור חמוד, אמר ש... היה לו איזשהו פגישת עסקים מאוד חשובה, והוא קם מאוחר. והוא קם, שם עליו את זה, והתחיל לרוץ כאילו לזה. והבת שלו קמה, ילדה בכיתה א', היא אומרת לו, אבא, שכחת לתת לי חיבוק כאילו של להתראות. אבל לא שמע אותו, כבר רץ, הוא טס לעבודה והוא נסע, אז היא התקשרה אליו. הוא אמר, אבא, שכחת לתת לי חיבוק כאילו של בוקר טוב כזה, חיבוק להתראות. אז הוא אמר, אני מצטער, כאילו, אני לא... יש לי פגישת עסקים מאוד חשובה, אני אוהב אותך, מחר בזה שאני אתחבק. טוב, היא אכלה, היא התלבשה והיא ירדה לבית ספר, להסעה. כשיורדת להסעה, היא רואה את אבא שלה מגיע. הוא יצא מהאוטו, הוא חיבק אותה. אמרתי לך, אני אוהב אותך. ואז שאלו אותו ככה, סתם, הוא מסיפר את הסיפור הזה, למה עשית את זה? ואז אמר, כי עוד 15 שנה, אף אחד לא יזכור אם איחרתי לפגישה או לא. אבל היא לא תשכח את זה בחיים שלה. ואני אומר את זה לעצמנו, שאנחנו צריכים לחשוב, שאני אומר, העתיד דמיונות, הוא של דבר, איך אנחנו נראה בעוד איקס זמן, בסדר? מה יזכרו מאיתנו? מה יזכרו מהמלחמה הזאת? איך אנחנו התמודדנו? טוב יותר, טוב פחות. אני אומר, אז תעשו לחשוב תמיד קצת קדימה. שלא נחשוב על הרגע, עשו לי עכשיו, עזוב, עוד שנה, עוד 5 שנים, אולי תצחק על זה. תגיד, זו, על מה רבנו? ותבדקו על מה אנחנו רבים, באמת אני מבקש מכם. תנסו פעם הבאה שאתם רבים על משהו, בפרט בזוגיות, או תבדקו על מה רבתם. ואנחנו רבים על שטויות ברמת הבושה אפילו. ברמה שאתה שומע את הריבים, אתה חושב כאילו, איפה הטיטול? אתם יודעים שיש שיטה כזאת להתגבר על פחד קהל? תנסו את זה פעם. יש לך עכשיו אנשים מאוד חשובים בקהל, בסדר? איך אתה מתגבר על זה? אתה מדמיין אותם? עם טיטול. כן, תחשוב, כולם יושבים עם חולצות כמו ממונבים, ואתה רואה, הנה השיער ברגליים, כאילו... יורד לך כל ה... כאילו, מה אין בו נתרגש מהם? כאילו, אפשר לחשוב. טוב, אני ניסיתי את זה, לא כל כך הולך, אבל סתם, לא? לא, שלחו אותי לכנסת, זה לא שהייתי בכנסת, היה כזה כנס של כל מיני משרד הביטחון פנים, אלימות בחברה הזה, בחברה הזה, כל מיני אנשים חשובים כאלה, ואני כאילו, מה אני עושה פה? ואני אומר לי, כולם פה עם טיטול. אבל לא רואה, כאילו... לא משנה, אבל זה קצת עזר, אמרתי, מה אכפת לי, אני אדבר, ואללה, מה מקסימום לא יעזרו לי, טיפה, בעיה, חפשו. אבל העבר, זיכרונות יקיריי. ברור שדבר, עברנו דברים בחיים, לא יאמן שלפני חודש וכמה ימים. אז העולם היה נראה אחרת. אבל תראו איזה תפנית מהירה, אתה חושב שלפני חודש ושבוע, אז כן להתפלל באיזה, אם מחיצה, לא מחיצה, הפגנו, הלוואי ולדע מכלל לכבד אחד את השני.
ואתה יודע, להכיל לך את השני איכשהו. כי אני לך, אני הייתי בהלם שהגעתי לארצות הברית. אני אגיד לך למה, כי אתה נתקל בתופעות שאתה כאילו... אומר לי יהודי, לא תגיד לי מישהו אחר, פה פלסטיני, שאתה אומר, אתה יודע מה, וואלה, מה? אומר לי יהודי. אומר לי, הרב, עם כל הכבוד, סליחה שאני אומר לך, מה שאתם עושים בעזה, זה חוצפה. אמרתי לו, מה? הוא אומר, עם כל הכבוד, סליחה שאני אומר לך את זה, אני אומר לך את זה כי אני מעריך אותך כבן אדם, אבל בכלל לא פרופורציונלי, אומר לי. אמרתי לו, מה? מה, אתם משטחים להם את העיר שלהם. אתם, אין להם מטוס אחד, הוא אומר לי. אין להם טנק אחד. כאילו, אני אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, סיביליאנס! סיביליאנס! אזרחים. מה? אתה יודע, אתה צריך לבלוע, ואתה צריך להבין שהוא לא אדם רע. הוא לא אדם רע. פשוט שאלה, מה יכילו אותו? אני הולכת בעצינות. השאלה, מה יכילו אותו? החמאס שחרר סרטון של שלוש חטופות. מישהו ראה את הסרטון? של שלוש חטופות? הטלוויזיה לא שחררה. יפה. יש תמונה מהסרטון. בטלגרם. אבל הטלוויזיה הישראלית לא שידרה את זה. למה לא שידרו? למה לא? מה הבעיה? מה, יש שם בסרטון? שאני אגיד לכם. שימו לב טוב, שימו לב טוב. היה סרטון שהחמאס שיגר שלוש חטופות שמדברות. הטלוויזיה הישראלית בחוכמה לא הסכימה לשדר את זה. עכשיו, מה הבעיה? מה הבעיה? שזה לא יחליש אותנו, שזה לא יפגע במורל. עכשיו, תשימו לב טוב מה שאני אומר עכשיו. אני יודע בשכל שלי שמי ש... הפיק את כל הסרטון הזה, אימך, שימה וזכרם, זה החמאס. אני יודע שכל מה שהם אומרים שם זה שקר גמור. ובכל זאת, אם הייתי רואה את זה, זה היה משפיע עליי. שים לב טוב מה שאני אומר לך עכשיו. אני יודע שזה שקר, אני יודע שזה זה, זה האויב הכי נורא שהיה לנו אי פעם, הפיק את הסרט הזה. זה רעל שהם מכניסים שם. ובכל זאת, אם אני אראה את זה, זה ישפיע. אז תחשוב, לא סרטון שאני יודע, אלא אני רואה עכשיו CNN. אני רואה עכשיו חדשות, הוא אמריקאי טוב. זה מה שהוא רואה, אבל... אתה מבין? ואני אומר את זה, עזוב עכשיו את הסכסוך שלנו, מי צודק, מה צודק עכשיו. אבל תבינו שאנחנו באמת, כולנו רוצים להיות אנשים טובים. כולנו באמת רוצים להיות אנשים טובים. רק שמה הכילו אותנו. והבעיה העיקרית היא, שאם יש חילוקי דעות, זה לא בכך מי צודק, מי טועה. שניכם צודקים בהתאם למה שהכילו אתכם. אז אני לא אומרתי עכשיו על הסיטואציה שקורית לנו עכשיו בעולם, כי זה, אנחנו לא משנה את זה בגדול. אפשר, אנחנו שזה צריכים לעשות. באמת הסברה ולהראות את הצד שלנו, וזה מאוד חשוב, מאוד מאוד חשוב. ואתה רואה שאפילו יש כל מיני, היום בכלל עם ה-AI בכלל, כל מיני בינה מלאכותית, אתה רואה תמונות שאומרים לך, זה פייק, זה שקר. אבל יש כאלה ש... אז עבורנו, בואו ניקח את זה לחיים שלנו. ואם יש מחלוקת בינך לבין החברה, אשתך, בעליך, הילדים, אנחנו פשוט רואים דברים אחרת לפעמים. אז תלמדו קצת סבלנות, באמת אני אומר לכם את זה. קצת סבלנות, קצת להבין שהשני פשוט, הוא בא מבית אחר, בא מעולם אחר. כי מה יגיד לך עכשיו את המילה כלב? תנסו לדמיין כלב. כמספר האנשים, מספר הכלבים. אחד שלו כלב, זה מה עשו חמוד, או מה מילה לי פעם כלב פודל. השני כלב זה הוואה פעם, לא יודע, של השכן. אני אקח את הילדים שלי, אני לוקח אותם פעם בשבוע, לא את הילדים שלי, בוא, לאט לאט, את הילד שלי. יש לי, הילדים כבר גדולים, חלס, הם לא רואים אותי ממטר. אבל הקטן שנשאר לי, בן 12, 11, 12, כן, זה הקטן, בוא, מה אני אעשה? אז אני לוקח אותו, יש לנו ליד הבית, תנו לחיות לחיות. וזה מקום כמו בית חולים. עמותה. לכל העזובי העולם. עכשיו, זה כלבים. לא רק שלא רצו אותם, גם לא רוצים לאמץ אותם. אז תבין, כאילו... ואני לוקח אותו והוא מוציא אותם. כאילו, אתה עושה בייביסטר לכלבים. אתה חמוד, חסד עם הכלבים, כאילו. אז בשביל כל אחד, אתה רואה איזה כלב... אז כשאני אומר לך כלב, אז יש לנו תמונות מהכלב הזה, מהכלב הזה, כל אחד מהתמונה שלו. אז אם אני אשאל אתכם מה זה נישואים, או מה זה תפקיד האישה בבית,
אז יכול להיות שהוא בן... מה התפקיד לשם הבית? אני אגיד לך רב. והיא חושבת אחרת לגמרי. והיא חושבת מה תפקיד הגבר בבית? והוא חושבת אחרת לגמרי. אז אתם צריכים לעשות איזשהו סיכרון ביניכם. אין אחד צודק איך השני טועה. צריכים להבין שעכשיו אנחנו צריכים להיות ביחד, צריכים להסתדר אחד עם השני. ואמרת לכם את זה בפרשת נוח, ששאלו אותי פעם מזמן, נוח בטבעה שלו היה שלוש קומות. היה קומה של נוח והמשפחה, קומה של הבעלי חיים, וקומה של הזבל. אז מישהו שואל אותי, למה לא זרק את הזבל מהחלון? פתח את החלון, אין גרין פיס, אין כאילו, אתה יודע, כל העמותות האלה, אתה מלך לזיין את העולם, האוזון, ותפסיק להשתמש בהספרי. סליחה? זרק לרבל, זרק לרבל. מישהו אמר לי, וזה יש בזה משהו יפה, אמר לי ש... הכי קל זה לזרוק זבל. החומה הזו להתמודד עם זה. מה להתמודד עם זה? ואני אגיד לך לעשות, ואני סיפרתי את זה פעם, שלחו אותי פעם להרצות, לצבי כהן ובניו. פעם באה שתראו מסעית זבל, תראו מה כתוב עליה. רוב המסעיות כתוב צבי כהן ובניו. מי זה צבי כהן ובניו? אז הסביר אותי להרצה, חברה צבי כהן ובניו. ואז הוא מסביר לי, צבי, מה שנקרא. הוא אומר לי שהוא, הוא דם כיפה סרוגה, אוהב את ארץ ישראל בדם, מה שנקרא. ארץ ישראל! אתה מבין? והוא החליט שארץ ישראל צריכה להיות נקייה. נקייה. אז הוא עשה ראשון למסעית, ולחליט שהוא מסתובב ואוסף. לאט לאט. אתה יודע, זה זבל, אתה זורק. לאט לאט הוא קלט, שנייה, שנייה, שנייה. אפשר למחזר. אפשר לקחת את הזבל, יש דברים טובים בזבל, והתחיל למחזר. לאט לאט ראה, יש דברים טובים בזבל. קנה עוד מסעית. עוד מסעית. והיום הבן אדם יושב טוב, המציא מסעיות, מנקה את ארץ ישראל, אבל עושה זהב מדבל. יהי רצון שאני אזכה לעשות את זה. מה הכוונה? לא, מה... הכוונה היא למנף, למנף זמנים פחות טובים על מערכה. זמנים שהיית מת להעיף אותם, כביכול לוותר עליהם. לא, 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 תמנף אותם. רבתם עכשיו, תדעו לכם, שזו הזדמנות אדירה להתחבר הרבה יותר חזק. אוי ואבוי אם אתם לא רבים בכלל, תדעו לכם. זוג שלא רב בכלל, כאילו, זה זוג מת. זה לא נעים. עדיף שיהיה מכות, לא מכות חס ושלום, אבל עדיף שיהיה כאילו קצת... בטח, יש פה מישהו חי, יש מישהו חי. ולכן אני לא ממליץ לנו לריב, רק אני אומר שתנסו למנף. רגעים פחות טובים לדברים טובים. כדי לזכור מה שאני אגיד לך, המלחמה 100% תעבור. השאלה איך אנחנו נעבור אותה. אני אסיים לכם דבר אחד, לפני שאולי אנחנו נשמע ככה סיפור אחד קצת מתוך התופת. אבל אני סיפרתי לכם פעם שאני נמצא בארצות הברית, אחת העמותות שאני עובד, זו עמותה שנקראת Make a Wish. הבא משאלה. עכשיו יש גם אותה בארץ, הבנתי. העמותה הזאת היא עמותה שלמעשה לוקחת ילדים, שלצערנו הרב זה המחלה האחרונה שלהם, זה נקרא, ומנסים לשמח אותם, למה שרק אפשר, למלא להם חלומות, להגשים חלומות. מנכ"ל העמותה אמר לי, פרנק, בוא אני אראה לך את הילד הראשון של העמותה. הילד הראשון של העמותה, אומר לי, קראו לו בובסי. ילד אמריקאי בן 5 שקיבל את המחלה, לוקמיה בדם. הרופאים נתנו לו חודשיים לחיות. האמא פנתה לעמותה, אמרה, תקשיב, הילד שלי זה, יש לו חודשיים לחיות. שרק שתגשים לו איזה חלום, אז מנכ"ל העמותה דיבר איתה, בא אליהם הביתה והוא שואל את הילד, מה החלום שלך? הילד אמר שלושה חלומות. חלום אחד, אני רוצה לטוס בכדור פורח, הוא אמר. חלום שני, אני הייתי רוצה להיות בדיסנילנד. חלום שלישי, הייתי רוצה להיות לוחם אש. אם הייתי ילד גדול, הייתי רוצה להיות לוחם אש. אז דיסנילנד סידרו לו, כדור פורח, ארגנו לו. להיות לוחם אש, הוא אמר לאמא, תקשיבי, אנחנו פה באזור, יש לכם מפקדה של, של, של לוחמי אש, תתקשרי אליהם, שיקחו אותו בקבעית. היא מתקשרת לתחנה, עונה המפקד של התחנה, היא מסבירה לו, הבן שלה. אז המפקד התחנה, אני לא יודע אם את יודעת, אבל פה בטקסס היה, נמצא מפעל הביגוד שלנו. תגידי לי מה מידות הגוף שלו, היקף הראש שלו, מידת הנעליים,
אנחנו נביא לו מידות של ביגוד בדיוק בשבילו. ואחרי שבועיים הכל היה מוכן, לקחו אותו ליום שלם. של שריפות כאלה קטנות, חילוצים חמודיים. והוא והמפקד ממש נקשרו. כמו איזה בן שלו. אחרי חודשיים המצב שלו מאוד ידרדר. השפיזו את בית החולים. ואז הרופאים אמרו לה, אמא, זהו, תזמיני בני משפחה קרובים, כי זה הסוף. הזמינה בני משפחה קרובים, ואז התקשרה למפקד של הכבאות. אמרה לו, תקשיב, אני חושב שבובסי מאוד ישמח לראות אותך. אם לא אכפת לך, תבוא. אמרו, לא רק שאני אגיע, כל הצוות שלי יגיע. הוא התקשר למנהל בית החולים, אמר, תקשיב, אל תיבהל. אני מגיע עם כבאית שלמה, שקלה, קורות, עניינים. אין שריפה, אנחנו באים לשמח, ילד מחלקה אונקולוגית שלכם. אומר לו, מנהל בית החולים, אתה לא עושה את זה. גם ככה זה בית חולים, מוקד. גם ככה שבו חטפי, אתה יודע. אני לא רוצה שגם ימותו מהלחץ. אמר, אני לא בא לשער הראשי, אני אבוא לצד של הבניין, ואני כבר יודע איך להגיע לחלום שלו, אתה יודע, זה התפקיד שלנו ככבאים. הגיעו עם כבאית שלמה, נצמדו לצד של הבניין, הילדה בקומה השנייה, שיגרו את הסולם החשמלי ישר למרפסת שלו. על הסולם היה המפקד והקצין שלו, הם עולים, נכנסים למרפסת, נכנסים לתוך הדלת, והילד רואה אותו ומתחיל לבכות. לא, מה המפקד, באת לבקר אותי? מה השאלה? לא רק אני. כל הצוות מחכה לך למטה, בוא תגיד להם שלום. הוא שאל את אמא שלו, אני יכול לרדת למטה? זה מה שאתה אומר, אני מדבר עם האחות, אני אעזור לך. הם עוזרים לו, יורד למטה, ואיך שיורדים למטה, הוא רואה את הכבאית שהם שינו את השם שלה, ל-B1, כאילו בובסי האחד. אז אומר למפקד, המפקד עכשיו אני כבאי אמיתי, הכבאי אמר לכולם לעמוד, אמר להם מקשב, כולם הצדיעו לו, אמרו לו, בובסי, אתה אחד משלנו לנצח. אחרי חיים שם הוא נפטר, ובהלוויה שלו, הם צילמו את זה, יש 5 כבאיות שמלווים את המיטה שלו. ובהספדים, אמא שלו ביקשה לדבר, והיא אמרה, אני מאמינה באמונה שלמה של הבן שלי נקצב חודשיים לחיות. אבל איך הוא יחיה את החודשיים האלה? לא נקצב לו. וזה יכלו להיות החודשיים הכי גרועים בחיים שלו. אבל לכם אני אומר, זה היה החודשיים הכי משמעותיים בחיים שלו. כי מה שנקצב, נקצב. אבל איך נעבור את מה שנקצב? זה תלוי רק בנו. המלחמה תעבור. 100% היא תעבור. איך אנחנו נעבור אותה? זו הבחירה שלנו. לכן בואו ננסה לקחת מהמלחמה הזאת את הדברים הטובים עד כמה שאפשר. את האחדות, את הנתינה, את ההקרבה אחד לשני, את ההשגחה. נכאב את הכאב שהוא כואב, נחבק את מי שצריך לחבק, ומפה נצא הרבה יותר חזקים, הרבה יותר מאוחדים, והרבה יותר עם תקווה שבסוף כל חושך מגיע אור. לא רק שבסוף כל חושך מגיע אור, לפעמים אתה יכול למצוא את האור גם בחושך. סיפור אחד קצר לשמוע את זה. אתה רוצה לספר? אתה רוצה לבוא לפה? בוא. אין בעיה, אבל אנשים ישמעו. אנשים בשידור גם רוצים לשמוע. יש כיסא אחד, בוא, אל תתבייש. אני אזיק לך את היד. סתם, רק לא את זה, הרב. חבוד. אז קודם ספר לנו מי אתה. אני רענן. איך? רענן אהרוני, אני גר בפתח תקווה. אשתי, קטי. בוא לידי. אני איתך, אני איתך. גם אני איתך. אנחנו בשבת שמענו אזעקות. לא ידענו מאיפה זה בא לנו. מאיפה אתם בארץ? בפתח תקווה. לא הבנתי מה קורה. דיברתי עם קטי, איפה הילד? מסתבר שהילד היה ברעים. במסיבה. מתקשרים אליו, הוא לא עונה. ואז יש לו חבר שהוא מאוד מאוד אחראי, קוראים לו עמית. אנחנו מתקשרים אליו. מה קורה עמית? כן, פה ושם. מה קורה?
כן, קרה משהו, יבוא אוטובוס ואוספים אותנו ו... ומי עוד? כן, גם חבר יבוא ויקח אותנו. אשתי הרגישה משהו לא כל כך בסדר. באיזשהו שלב היא שאלה את עמית, אתה רוצה שאנחנו נבוא? והוא בן אדם חזק, הוא לא היה אמור להגיד כן. והוא אמר כן. אשתי אמרה לי, עכשיו אנחנו נוסעים. היא נוסעת ב-180, אנחנו נוסעים לכיוון. בקיצור, נסענו. עכשיו, אנחנו לא יודעים מה קורה שם לגמרי. אנחנו רק יודעים שהגזרה חמה, שיש איזשהו עניינים. והילד אומר לנו ככה, דרך אגב, בטלפון, שימו לב איפה לא להיכנס, לא להיכנס ליישובים. אנחנו מקבלים ממנו מיקום, פשוט נוסעים. איפה שצריך, אנחנו נוסעים. בדרך כולם בורחים משם, אנחנו היחידים נוסעים לשם. מי נהג? אני? אני על הווייז. ואנחנו מנסים לתפוס אותו, והילד סך הכל נשמה טובה, לא רוצה להדאיג אותנו. בתור הורים שקורה משהו, שהורים עליהם ופה ושם, באיזשהו תחנת דלק, אני קולט ואני אומר לו, תעצור, והוא לא עוצר, ואני מנסה לעשות מיקום. באיזה שעה הוא נמצא. ואני מתחיל לקרוס, ופתאום אשתי נהפכה להיות אלימה. כאילו, תופסת אותי כאילו מפה, תוריד את הטון. תרגיע. ואז קלטתי בשעה 12 שהוא נמצא בנירם, 16 דקות מהיד. והיא אומרת לי, אתה לא אומר לו 16 דקות, אתה אומר 4 דקות, אתה אומר שלא, אתה נותן לו תקווה. אני מגיע לנירם, אנחנו מגיעים, סליחה, לנירם, והשער סגור, שער צהוב סגור. אנחנו פורצים אותו. לא, מהצד. מהצד, כאילו נכנסים מהצד, לא נשברים. לא נכנסים לרדיו, לא שומעים רדיו, לא כלום. מהצד נכנסים. ונכנסים, ועשינו טעות, ודרך הרפתות, ופה ושם, אנחנו נוסעים. ראיתם משהו מסביב? כלום, הכל שקט. לא, חוץ מה. חכי. חוץ מה. ואנחנו נכנסים, ואז באיזשהו שלב, כאילו בסוף, פה, שם, שם, בסוף, הקיר הזה, קטי אומרת לי, אשתי, אומרת לי, יש אנשים עם סרטים שחורים. מה יש שם? מה יש שם? 12 מחבלים ברמה של 12 מטר מאיתנו. וזה נס אלוהים, מה שאני מנסה להגיד פה. כולם ניסו להעלות אותנו לשידור, אף אחד לא הסכמנו. בזכות הצדיקה הזאת, שאני אמרתי לה, בוא נעלה לשידור בשביל להגיד את הנס, הקדוש ברוך הוא. היא אמרה, לא. ההורים האלה שלא הצליחו להביא את האלה, אנחנו לא נגרום להם. כאילו, אם אנחנו הצלחנו, אנחנו לא נגרום להורים האלה. בגלל זה היא לא רוצה לענות לשידור, לאף שידור. אנחנו מסתכלים עליהם ככה, ואני לא משכיסט, ואני בן אדם חילוני, מניח תפילין כל יום, אבל אנחנו מדברים על זה. אנחנו מסתכלים על המחבלים בעיניים שלהם, וכאילו, אלוהים, כמו בפאוז, אתה יודע, בטלוויזיה, פאק, אתה עושה במצלמה, והכל כפור. כאילו הערבים, אני לא אשכח, קלט שדיגוף ככה, וזה ככה, 12, והם לא זזים. שום תזוזה. בשנייה הם מורידים אותנו. אני מדבר איתך לקיר הזה, אני לא מדבר איתך, אנחנו עכשיו מחר קילומטר. ואנחנו עוברים את זה, ואני אומר ללירן, איפה אתם? ואז... תן נקודה, הוא אומר כבשים, זה לא נקודה, אשן. ואז אני רואה אשן, מישהו עושה ככה. ואני אומר לו, זה אתה לא. אז מי זה? לא, אבא, זה בסדר, זה... ואז אני לא נוסע לשם, ואז אני לא אשכח עץ ירוק, כזה.
והדבר הכי מרגש בחיים, אתה רואה את הילד שלך, אתה מקבל אותו בחזרה. אנחנו לוקחים אותו, ועוד שישה ילדים, שמים אותם בג'יפ, ויאללה נוסעים. חוזרים אחורה. עכשיו איפה אנחנו חוזרים? צריכים לעבור את החמאס. אלוהים, ככה, אין חמאס. מגיעים לנירם, יוצאים שמאלה, אני יודע, אשקלון, תל אביב, ימינה, עזה וכל זה. הצלנו איזה חייל של סיירת גולני, שאנחנו צריכים לקחת ימינה. אני מסתכל על קטי, מה עושים? מה נסכן? את כולם? ניקח ימינה? לגבול עזה. לגבול עזה? המפקד בא לקחת אותו משם, והוא אומר, לא נותנים לנו להיכנס. אנחנו צריכים לקחת אותו מהגבול, לא נותנים להיכנס. המפקד הזה, זה מי שהיה צריך להציל את כל השישה האלה. והנהג האוטובוס. ואו שאנחנו לוקחים לגבול, מורידים את החייל, או שאנחנו חוזרים למרכז. החלטה קריטית... הכי קל היה לחזור למרכז. אנחנו בתור הורים, אתה רואה, תל אביב, זה כאילו התקווה שאתה עובר את התופת. אבל אמרנו, אם אלוהים עזר לנו עד פה, ניקח ימינה. אנחנו עושים ימינה. יש מפעל תנובה אחרי קילומטר, שתי קילומטר. אנחנו עוצרים במפעל תנובה. אני לא אשכח, אני יוצא מהאוטו, אבל ההרגשה לא טובה. זה הילד שלי, החייל הזה. יאללה. איפה עבדנו? עבדנו. בואו נמשיך. מגיעים למחסום. במחסום אנחנו מורידים את החייל הזה. קטי רוצה לחזור לתל אביב. מפקד המחסום בא אליה ואומר לה, תגידי, את משוגעת? את רוצה לחזור לתל אביב? שם כל הרצח. לקח לה את הטלפון וכיוון לה בווייז דרך צומת בית קמה. כמה זיכה אותנו החייל הזה שלקחנו ימינה לתופת, והכל היה ניסים. אני בן אדם חילוני, ואני אומר, אני מכיר תודה לקדוש ברוך הוא. אני מכיר תודה לקדוש ברוך הוא, שקודם כל הביא לי את הבן שלי, הוא פה לידכם. נמצאנו, אשתי ואני, עוד שישה אנשים, שישה חיילים. ברוך השם אנחנו חיים, אני עובר תופת, לילות לא קלים, ואני רוצה ברשותך לעשות משהו בתור בן אדם חילוני שאף פעם לא האמנתי שאני אעשה את זה. אפשר? שמחה. את יכולים לקום? אני רוצה להגיד שלוש פעמים. בעבור זה, בעבור הכל, בעזרת השם שאלוהים ישחרר לנו את החטופים. בעזרת השם, שיהיה שלום עם מדינת ישראל. ותגידו, אני בן אדם חילוני, אבל אלוהים בא לי שם. הנה הילד שלי פה. אני אגיד את זה. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. בזכות זה, בזכות הערב הזה, בזכות התשובה שלכם, בזכות הכל, אדוני יחזיר לנו את החטופים, ובעזרת השם, עושה שלום למואב, הוא ברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עם ישראל ועמו אמן. קטי, סתם לא, רוצה לברך את כולנו מהדבר השם שנתעסק כולם בשורות טובות, והחיזוק הזה שיעלה למעלה ויסנגר על עם ישראל רק לזכויות ולבשורות טובות, אמן כן יהי רצון. תודה רבה, לילה טוב.